עכשיו בספר של רבי נחמן, מה כתוב פה? כתוב פה ככה, איפה זה נמצא? אתה בעצם שואל איך זה שנהנת מברכאות, איך זה השפיע על מה שקורה אחר כך, נכון? כן. אז יש את זה פה בכמה מקומות, אני לא רוצה את המקום השני, אז נלך למקום הראשון. המקום הראשון יותר ברוך הוא. רבי נחמן אומר, מה הוא אומר? הוא אומר כזה דבר, הוא אומר בתורה ד', בחלק א' בתורה ד', כתוב שאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו. אם אתה יודע שכל מאורע שקורה לך זה לטובתך, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. זאת אומרת, אם היית יודע, לא מאמין, אם היית יודע שזה לא טובתך, והיית יודע מה זה נותן לך, זה היה מאין עולם הבא. עכשיו, איך זוכים לזה? אז רבי נחמן אומר, אתה צריך להעלות את המלכות לשורשה. ובכל מקרה, רבי נחמן אחר כך מסביר... מה זה המלכות? מה זה המלכות? מה זה המלכות? אני זוכר שדיברנו על העני. תחושה שאתה מלך. אז מה זה אומר להעלות את המלכות לשורשה? האני שלך היה פעם אלוהים. להעלות את המלכות לשורשה, הכוונה להיזכר בכך שהיית אלוהים. המלכות שלך בגלות, אתה כרגע מלך שנמצא בגלות. להחזיר את המלכות לשורשה פירושו להיזכר שאתה המלך. נכון. סתם, הבאת לזה, אתה רוצה פירוש אחר? כן. מה זה נשאר מה שאמרת? אפשר להביא עוד פירושים. על מה זה משנה ממה שאמרת, לא? על דמיון. מודרך? דמיון שם. טוב, בכל מקרה, רבי נחמן אומר ככה. תן דוגמה מה זה להיזכר מלכות? פעם היית אלוהים, וקרה משהו, שגרם לך לשכוח שאתה אלוהים. אז אני רוצה עכשיו איזשהו רמז לדעת מה זה... איך עושים? מה זה איך עושים? לא, אני אומר שכתוב פה... הרגשת פעם שאתה שולט במשהו? מה אתה שואל? מה זה להרגיש את האלוהים, נגיד? כן. הרגשת פעם שאתה שולט במשהו? כן. מה הדוגמה? יפה, תחשוב שאתה מרגיש שאתה שולט בהכל. זה נקרא להרגיש את האלוהים. אתה כרגע מלך על הרגל שלך, נכון? אתה כרגע מלך על הרגל שלך. אתה מלך על מה שאתה מדבר. אבל אתה מלך על מה שהוא מדבר. אתה מלך על מה שקורה בשמיים. לא, להרגיש את האלוהים זה להרגיש שאתה המלך השולט בהכל. המלכות, אתה פעם היית מלך. הכל כרצונך. אולי גם כרגע אתה מלך בכלל. כרגע אתה בכלל אלוהים, שהכל כרצונך. אבל אתה משהו קרה, ואתה כרגע אומר, מה זאת אומרת? זה לא כרצוני. מה כרצוני? רק משהו ספציפי. אז להעלות המלכות לשורשה, הכוונה שאת המלך שבך יחזור להיות מישהו היה פעם. אתה? ולא אתה? בתור סיפור אני מבין. מה אתה רוצה להבין? אני כאילו שואל את עצמי את השאלה הזאת, ואני רוצה להיזכר. אז אתה שואל איך עושים את זה? איך אני עושה את זה? אבל קודם שואלת שאלה אחרת, אתה שואלת לנסות להבין מה זה. איך עושים את זה? שאלה אחרת. אז רבי נחמן אומר, בחלק א' בתורה ד' בעוד ת', הוא אומר, ואיך עושים את זה? יש פה כמה דברים. אחד, שאתה רואה את הצדיק, שתיים, שאתה נותן צדקה לתלמיד חכם, ושלוש, שאתה עושה וידוי דברים לפני תלמיד חכם. אתה עושה מה? וידוי דברים. מה זה וידוי דברים? בכל פעם שבא אצל תלמיד חכם, אתה מספר לפניו כל ליבו. אם אתה בא לתלמיד חכם, אתה מספר לו את האמת. אתה לא עושה דרווינים, אתה אומר את האמת. זה הדברים שברור לך להחזיר את המלכות לשורשה. עכשיו, בכל מקרה, בנך אני אומר, המלכות... ועכשיו רבי נחמן פה אומר עוד דבר, הוא אומר שאתה צריך לקשר את כל הרצונות לרצון הראשון, וזה מבחינת התפשטות הגשמיות, כשרוצה להיכלל ברצון אינסוף, אם אתה רוצה להיכלל ברצון אינסוף, צריך לבטל את הישות שלו. אתה יש, צריך לבטל את מה שיש, לבטל. כאילו, צריך להשמיד אותך בעצם. זה אין פתרון אחר, חייבים להרוג אותך. וזה שכתוב בזוהר, שהסתלקות משה, ראווה דרעבים וכו' וכו'. ואז רבי נחמן
אומר פה, ויש פה עוד דימוי יפה, כי הוא אומר שבעצם נסתלק בתוך אין סוף, בתוך רצון שברצונות. מה זה אומר רצון שברצונות? בתוך ראווה דרעבין שהוא רצון אין סוף המלובש ברצונות. בתמונות אותיות בבחינת מלכות. זאת אומרת שיש רצונות, ולכל הרצונות האלה יש רצון אחד שעומד מאחוריהם, ואתה צריך להיכלל ברצון שמתלבש בתוך הרצונות. שזה בעצם מה שאני אומר כל הזמן, תבדוק למה אתה רוצה. כי למה אני רוצה יוביל אותך לרצון הראשון, שהוא הרצון של אלוהים, ואז תגלה, אני אלוהים רוצה. מנו? אבל זה הקטין את הרצון שלי? מה? זה הקטין לי את הרצון? שמי זה שלי? של זה? של זה. זה משהו שאני תכף נראה מה קורה, מה קורה איתך. העבד, המלך, אומרים לו פעם היית המלך, הוא מתעסק, תגיד לי, אבל שאני אשאר בכלא... אני שמעתי את זה ממנו עכשיו. אני עכשיו שמעתי את זה ממנו. מסבירים לך שאתה האיש הכי עשיר בעולם, וכל הכסף שבעולם שלך, ואתה אומר, תגיד לי, אבל מה אם הוא ייתן לי צדקה ברחוב? אני נותן לך דיל, אתה הופך להיות אלוהים. אתה מתעסק למה יקרה אם זה שיושב פה על הכיסא. פספסתי. הוא יקשה לחיתות. אוקיי, בכל מקרה, אז רבי נחמן נדבר פה על הרצון אין סוף. רצון שמלובש ברצונות. כתוב, מקוצר רוח ועבודה קשה, אז רבי נחמן אומר, מה זה מעבודה קשה? מקושייה. בגלל שהיה להם קושיות, לכן הם עבדו קשה, שהם היו כופרים. אז רבי נתן אמר לרבי נחמן, אמר לו, אבל תקשיב, אבל לי אין קושיות, אין לי, אני לא כופר, אני בכל זאת עובד קשה. אז רבי נחמן אמר, אתה כופר בעצמך. זה מה שהיא אמרה, אפיקורסות. כאילו אם אתה חושב שאתה לא אלוהים, אז אתה גם כופר. אתה בעצם כופר בכך שאתה אלוהים. זאת אומרת, כשאתה אומר, זה לא כרצוני, אתה בעצם כופר בכך שאתה אלוהים. אם תכיר בכך שאתה אלוהים, אם תכיר אם תאמין באלוהים, אז תכיר שהוא מלא את הכל. אם הוא מלא את הכל, אז גם אתה אלוהים. אם אתה אלוהים, יש שום דבר לא יכול להיות נגד רצונך. אז איך אתה יכול להתאמץ? בכל מקרה, אז רבי נחמן מדבר פה על הנושא של הרצון שברצונות, ואז הוא אומר, על ידי זה עושה מה שזה, וזה ולא ידע איש, אפילו משה לא ידע, כי נתבטל לגבי אין סוף. זאת אומרת, הוא סוג של התבטל. וכל זה היה במותו. אבל בוודאי גם בחייו על התפשטות הגשמיות, אבל ההתפשטות היה בבחינת רצו ושוב, בבחינת רצו ושוב, ואז רבי נחמן אומר ככה, זאת הבחינה צריך להיות רצו ושוב, זאת אומרת, זה שאתה מתבטל, זה שאתה הופך להיות אלוהים, אתה לא צריך להפוך אותונים ולהישאר אלוהים, אתה צריך להפוך אלוהים ולחזור לבן אדם. למה זו שאלה אחרת? כדי שיתקיים ישותו, אבל למה שיתקיים ישותו זה לא כתוב פה למה. אני יכול לשאול למה נברא העולם, זה בעצם אותו שאלה. נמצא, כשהוא בבחינת ושוב, שזה בעצם עכשיו השאלה שאתה שאלת, אתה שאלת מה קורה כשהוא חוזר. אז כתוב, כשהוא בבחינת ושוב, כשאתה חוזר לבשוב, אחרי שעשית רצו, ושלחת לרוץ, רצו ושוב, לרוץ ולחזור. כשהוא בבחינת ושוב, קודם כל יש לך רצו, אתה רץ, מתבטל אין סוף, זה נקרא, הופך להיות אלוהים. שמה זה אומר הופך להיות אלוהים? מפסיק להיות אתה. אבל 0%, אתה אפילו לא יודע כלום, כאילו. אתה לא יודע שאתה יודע, אתה לא יודע מה שאתה... לא יודע כלום, 0% אידיעות. הידיעה הכי בסיסית שלך שאתה קיים, אתה מפסיק לדעת את זה. ואז זה נקרא רצו. ואז יש לך דבר שנקרא ושוב. ואז רבי נחמן אומר, אזי צריך להראות גם לדעתו. מה זאת אומרת? כי מתחילה, בשעת דבקות, היה נתבטל לדעת. כי כשהיית בדבקות, באחדות, נתבטל לדעת, אז הדעת שלך התבטלה. כמו שכתוב, ולא ידע איש. מה זה ולא ידע איש? שאפילו הוא לא ידע את עצמו. וכשהוא בבחינת ושוב, ששב לדעתו לישותו, כשאתה חוזר לדעת שאתה קיים, אז שב לדעתו. יש פה כתוב ששב לדעתו בסוגריים, כתוב ככה ששב לישותו בסוגריים לדעתו. רבי נחמן בעצם כותב פה שהדעתו וישותו זה אותו אחד. מה שאתה יודע זה הישות שלך. אומרת, הידיעה שלך היא... לא, דעתו כוונה הידיעה, שאתה יודע משהו זה הישות שלך. זה נראה תודה גם. זאת אומרת, מי אתה? הידיעות שלך. אז שב לדעתו. מה? זה בו זמני או שזה אחד אחרי שני? בו זמני. אצלך זה אחד אחרי השני, בסוף זה בו זמני. כרגע אצלך זה יש או שזה רצו או שזה שוב. אז אומרים לך, קודם תהיה ברצו, אחר כך תהיה בשוב. ותהיה פעם ברצו, פעם בשוב.
אבל אחרי שתהיה ברצו פעם אחת, לא יהיה אצלך הבדל בין רצו לשוב. אז אתה יכול להיות בו זמנית ברצו ושוב. אז תשאל אם אין הבדל בין רצו לשוב, אז למה לזה קוראים רצו לזה קוראים ושוב? כי גם יש הבדל ביניהם וגם אין הבדל ביניהם. זה סיפור אחר. אתה הבנת מה אמרתי? כרגע אתה אומר יש רצו, ואחר כך ושוב. אבל מה שאומרים אחר כך, זה רק בשפה של מי שלפני הרצו. מי שאחרי הרצו, אחר כך זה משהו אחר. זה גם להגיד, גם מה שאומרים עכשיו זה קורה מדויק. מה קורה אחר כך? אני מחליט לך שבעצם כשאני חוזר, אז הזיהוי שלי, של מי אני, משתנה. כן, אבל לא זה כתוב מה קורה בדיוק. אז כתוב ככה, כשהוא מבחינת בשוב ששב לדעתו, אז שב לדעתו. ששב לישותו, אז שב לדעתו. וכששב לדעתו, אז הוא יודע אחדות האין סוף וטובו. ואז אין חילוק בין השם לאלוהים במידת הדין הרחמים וכו' וכו'. ואז הוא אומר, אחר כך נשאר בו רשימו מהאחדות הזאת, ואחר כך נעשה מבחינת רשוב, אז היה רשים, הוא מראה לדעת שידע שכולו טוב וכולו אחד. אז תמיד לך נראה שכרגע אתה יכול להאמין שאין הבדל בין חי למת. יש הבדל בין חי למת? אתה חושב שיש הבדל, אתה מאמין שגם אין הבדל. אבל אם אתה יכול להעלות בדעתך שאין שום הבדל, שום הבדל בשום סוג שוב, שאין שום הבדל בין המזגן לשולחן, מה אין הבדלי לזה מזגן, זה שולחן. אתה יכול לענות בדעתך שזה שולחן ולא מזגן, כאילו זה דברים לא הגיוניים בקיצור. זה היה לא בגלל לא. אבל כשאתה מגיע לרצו, התודעה שלך מקבלת סוויץ' מסוים, אבל אתה לא יודע כלום כרגע לצורך הדימוי. בדימוי שלנו אומרים לא יודע כלום. וכשאתה חוזר מה? זה רציתי להגיד, לא יודע. מבחינתך אתה לא יודע כלום. מה זה לא יודע כלום? לא יודע כלום. ברגע שאתה נעלם. אתה יודע שאתה שולחן? כן. תחשוב שאתה לא יודע שיש שולחן. תקשיב, אתה יודע שיש פה פיל? שיש. אתה יודע שיש פה פיל עכשיו? כן, לא. יפה. אתה יכול לדמיין פיל? כן. זה נקרא שאתה יודע שיש פיל. אני מדבר איתך על מצב שלא רק שאתה לא יודע שיש שולחן, אתה אפילו לא יודע שיש אופציה שיש שולחן. אתה מבין מה אמרתי עכשיו? לא רק שאתה לא יודע שיש שולחן, כמו שאתה לא יודע שיש פיל, אפילו אומרים לך, אפילו אתה לא יכול לעלות על דעתך שיש, כי אתה יכול לדמיין פיל? כן, אתה יכול לדמיין, אני אומר, המצב שאפילו אתה לא יכול לדמיין דברים, לא רק שאתה לא יכול, לא רק שאתה לא חושב על דברים, אתה אפילו לא מדמיין דברים. עכשיו, אתה קיים, אתה נמצא שם? כרגע שם? לא. נמצא פה? כן. אתה יודע שאתה פה? כן. יפה, אתה יכול לדמיין שאתה שם? כן. יפה, אבל אתה יודע שאתה שם? לא, אבל אתה יכול לדמיין שאתה שם? כן. אני אומר לך מצב שכמו שאתה לא יודע שאתה שם, אתה לא יודע שאתה פה. אבל לא רק שאתה לא יודע שאתה פה, אתה אפילו לא יכול לדמיין שאתה פה. אתה, אני מקצין לך, אפילו לדמיין שאתה קיים, אפילו לדמיין, אולי אני קיים, אולי משהו קיים, נגמר. תחשוב שמחקו אותך לגמרי. זה ברור לי, אבל במחקה הזאת, מה... מה קורה? לא קורה כלום? לא, אי אפשר לשאול. במחינתך לא קורה כלום, במחינתך נגמר הסיפור. זה לא אפשר. טוב, אפשר להסביר. עוד פעם. לא, אני מבין ששם נמצא אלוהים בעצם. אגב, אלוהים זה נמצא וגם מתנהל. לא בדיוק, שם נמצא משהו אחר. שם נמצא הסוף לשאלות שלך על אלוהים. אני לא אומר ששם נמצא אלוהים, שם נמצא הסוף לשאלות על אלוהים. אתה יודע מה זאת הכל בא משם? בשפה שלנו קוראים לזה אלוהים. אולי הכל בא מכאן. איפה אתה יודע? אה? אולי משם בא מכאן. אולי מכאן בא משם, אולי משם בא מכאן. מה שאני מנסה לומר ששם זה הסוף לשאלותיך. האם זאת האמת? מי יודע? בכל מקרה, מה שרבי נחמן אומר שאחרי שאתה חווה את החוויה הזאת פעם אחת, שאתה שב לדעתך, שאתה מתחיל לדעת, שאתה שב לישותך, שאתה מתחיל להיות קיים, בעצם נשאר בך רשימו, מה זה רשימו? רושם. נשאר בך זיכרון, ממורי כזה. תן לך דוגמה. נגיד שיעבור פה פיל, ואתה תזכור אותו, והוא הולך, ונשאר פה רושם של פיל. יש כאילו, אתה יכול לדמיין את הפיל. אז כאילו, אתה לא רואה את הפיל, אתה מדמיין את הפיל. אז רבי נחמן אומר שאז אתה יכול לדמיין, או נשאר בך רושם של האחדות. מה זאת אומרת? האחדות? האמת, במרכאות. אתה מבין את הכוונה? עכשיו, בערך. בסדר, לא באמת, תבין את הכוונה, אבל בערך. עכשיו תראו, יש בתורה סמך ה'. כן, דברי. סמך ה'. מה שאני דווקא הייתי הולכת מהלא ידע,
המצב של הלא ידע, שמשה שהגיע כאילו למצב של הלא ידע, הוא הריץ את הרצון. רצון שוב. רק בשביל הפרוטוקול, מה שדיברנו עד עכשיו, בליקוטי מרן בחלק ד', באות, באיזה אות? יש פה אותיות, באות ט'. עכשיו, אתה יודע, באות מי שרצה לך לדבר. באיזה? אות ט'. רצון השוב, כפי שאני עכשיו מבינה, כשקראת, זה לרצון, אני שומעת את זה כמו רצון. זה רצון להריץ, להוציא את הרצון שלך, להשתמש ברצון, הרצון האינסופי הזה, להריץ את הרצון שלך, רצון השוב. זאת אומרת, לפתוח את ה... לא יודע, אני רוצה קורס ביים, אני רוצה להרגיש טוב, אלא... עד סופו. להשתמש ברצון השוב הזה, וזה מהנקודה של הלא ידע. מה זה אומר? הלא ידע, זה לא, זה, אני לא יודע מי אני ומשהו, זה, זה במקום הזה שאתה מסוגל לראות את קצה העולם ועד סופו, שאתה מסוגל לפתוח... כן, אבל אם אתה רואה הכל בו זמנית, אתה גם כן לא רואה שום דבר. בסדר, לא רואה, אבל אנחנו חוזרים לשיעור לפני שלושה שבוע או שבועיים של העניין הזה של הראייה, של העין, העין הפיזית או העין, זאת אומרת, הראייה אחרת, ברור שאני לא רואה את זה אותו דבר. אם אני נכנסת לרצור השור, המושג לרצור השור, למה שהוא מתכוון, כפי שאני מאמינה, מרגישה, זה תפיסה אחרת, זה תפיסה שלא על הרצון הזה שאני רוצה לאכול, אני רוצה לגדול, אני רוצה לצמוח, אני רוצה להתרחב. אלא הרצון הקיומי הראשוני הזה... אבל זה נקרא בשור. הרצון הראשון הוא רצון. הרצון השני הוא בשור. תגיד, אני רוצה לשתות, זה נקרא בשור. לא. אז אני מסביר. אני אומר לך שלא. אני שמח. כן. כי בשור, הבשור, הרצון, זה לא הבשור. מה שאנחנו, הרצון הרגיל, זה אני עכשיו רוצה לשתות ושותה, ואני, והבשור שלי... שנייה, רצון בשור... בשפה העברית, שאומרים רצו ושוב, זה שני הפכים, רצו ושוב, זה שני הפכים. כן, הרצו, לרוץ ולחזור. יפה. נכון, אבל זה לא ברצו ושוב הזה. אז? ברצו ושוב, כאן, זה באמת, אני הולכת, זה כיוון אחד, בחזרה כאן. הרצו ושוב זה מושג אחר, זו תפיסה אחרת של הרצון האינסופי הזה, לכן זה, אתה נכנס למערכת אחרת לגמרי. קשה לי להסביר את זה כרגע, אבל אולי בהזדמנות אחרת, זה תפיסה אחרת לגמרי. יותר תפוסה של התת מודע של הרבה פשוט. זה נכון כתוב אחד משנה. אם יש לך אסוציאציות שזה עוד מקפיץ לה במוח. בסדר, כל הרבה אסוציאציות שלו, זה לא באמת משנה מהפירוש. אוקיי. זה באמת משנה מהפירוש. כי אני חושבת שחשוב שזה יהיה משנה. טוב לך. לך טוב. לך טוב. אז מה אכפת לך מהפירוש? שיהיה פירוש אחר. זה לא משנה, אם טוב לך, זה לא משנה מה הפירוש. ואם לא טוב לך, זה גם לא משנה מה הפירוש. סתם, אולי זה משנה מה הפירוש. בכל מקרה, הרי לא ידע, זה משהו... זה לא באמת משנה, מבחינתי תגידי שמה שאמרתי זה שטויות. לא, חס וחלילה, אני רק אומר לך שמבחינתי, שכל מה שאני אומר זה יהיה קשקוש. אני לא אכפת לי מה אני אומר. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו אנחנו נתקדם לתורה סמך ה' בספר ליקוטי מוהר"ן. בתורה סמך ה' באות ד' אוקיי? זה שם מוזכר אותו דבר בצורה אדומה קצת. כתוב ככה, דע שבחינה זו, היינו בחינת אחד, זהו בחינת התכלית. כמו שכתוב, ביום הוא יהיה אלוהים אחד ושמו אחד. והתכלית הזה זה נקרא כולו טוב. רבי נחמן אומר, אם בן אדם היה מסתכל, אפילו כל הצרות והאיסורים והרעות שעוברים על האדם, אם בן אדם מסתכל על התכלית, כאילו אם הוא יבין למה זה קורה, בוודאי זה לא רק טובות גדולות. כי בוודאי כל האיסורים באים בכוונה לטובתו וכו' וכו'. ואז רבי נחמן אומר, שאם בן אדם מסתכל על התכלית, על כוונת השם יתברך, כאילו אם הוא יבין למה הדברים קורים, לא יהיה לו איסורים כלל, רק אדרבה יתמלא שמחה בגודל רוב הטובה שיסתכל בתכלית האיסורים וכו'. רבי נחמן אומר, אז למה יש לבן אדם איסורים? מחמת שלוקחים מהאדם הדעת. לוקחים בן אדם את השכל שלו, עד שאין יכול להסתכל על התכלית שהוא כולו טוב. רבי נחמן אומר, עכשיו, השאלה בעצם הזה, איך בכל זאת אפשר לראות את התכלית הזאת, אז רבי נחמן אומר משהו מעניין, אתה שומע אתה? תרכז. תרכז למשהו אחר עכשיו. רבי נחמן אומר, בזה תבין דבר נעלם ונסתר. מה שנטבע בנפש האדם, כשיש לו איסורים גדולים,
רחמנא ליצלן, כגון למשל כשחותכים איזה איבר לאדם חס ושלום, אזי סותם ועוצם את עיניו בחוזק. רבי נחמן אומר, אם חותכים לך משהו בגוף, אתה עוצם את העיניים. למה אתה עוצם את העיניים? עובץ אותם כזה. כן, למה? מה הסיבה? מה הסיבה? זה נקרא להסתכל בשכל שיש בכל דבר. זה דוגמה לאיך מסתכלים בשכל שיש בכל דבר. רבי נחמן אומר, למה כשהוא כואב לו, הוא עצם את העיניים? מה אתה מנסה להסתכל בשכל שלו? כי זה היינו רואים בחוש שכשהאדם... עכשיו, מה? זה מה שאנחנו עושים עכשיו. לא, עכשיו יש פה משהו, אנחנו תמיד אומרים מה זה להסתכל בשכל של כל דבר הזה. אני אומר, אין דוגמה, מה זה להסתכל בשכל של כל דבר? לוקחים מישהו, למה הוא עצם את העיניים שחתכו לו את היד? זה נקרא להסתכל בשכל של כל דבר. להבין מה המשמעות. זה אומר גם ככה, כי זה היינו רואים בחוש שאדם רוצה להסתכל על דבר שהוא רחוק ממנו, אזי סותם את עיניו ומצמצם ומכווץ הראות, כדי לכוון הראות על הדבר הרחוק שרוצה לראות. מה זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אם אתה רואה דבר קרוב, אתה פותח את העיניים, אם אתה עכשיו רוצה להסתכל רחוק, אתה כזה מצמצם את העיניים. באמת? אם אתה עכשיו רוצה להסתכל למרחק רחוק, אתה מקווץ אותם. מה רבי נחמן בעצם בא לומר בזה? מה רבי נחמן בא לומר בזה? הוא אומר, ולכן, בעצם, ולכן, ועל כן נקבע בנפש האדם לסתום עיניו בשעת איסורים, כדי לברוח מהאיסורים על ידי הסתכלות אל התכלית. ואנחנו אומרים, אתה יודע למה בלב שחותכים לו איבר בגוף הוא עוצם את העיניים? כי הוא מנסה כאילו לעצום את העיניים כדי להסתכל מחוץ למשחק. כאילו הוא עוצם את העיניים כדי לראות יותר רחוק, לכן הוא עוצם את העיניים. אני חושב כתוב פה בספר, אה? הפתעה, אני חושבתי לראות בורח. לא, בורח אני מאמין פה. הוא מנסה להסתכל משהו יותר רחוק. לא, הוא מנסה לראות משהו, את התכלית, זה הפתעה. והוא כותב ככה, ועל כן נקבע בנפש אדם לסתום עיניו בשעת איסורים כדי לברוח מהאיסורים לבטלם על ידי הסתכלות על התכלית. שההסתכלות הזאת אי אפשר כי אם על ידי סתימת העיניים. רבי נחמן אמר, ואף שהאדם אינו יודע כלום מה הוא עושה, אבל רבי נחמן אומר, לא, אני שמתי את העיניים לא בגלל זה, לא ניסיתי לראות שהתכלית הכל טוב. רבי נחמן אומר, אף על פי כן הנפש יודעת הכל, ועל כן מתבאה לסתום עיניים בשעת איסורים כנן. רבי נחמן אומר, יש לך אינסטינקט לעצום את העיניים, כי התודעה שלך בתת מודע מנסה להסתכל רחוק על התכלית. שמה רבי נחמן פה כתב קודם, אור התכלית היא רחוקה מהאדם, ואי אפשר לראותו כי אם בסתימו דעינים. התכלית, זה בעצם אומר מה התוצאה של כל מה שקורה פה, או בעצם למה הכל קורה פה, זה בעצם אותו דבר. שואל מה התוצאה, זה משאל למה זה קיים. מה המשאל של בעצם עיניים עצומות? כן, רגע. שצריך לסתום את העיניים לגמרי ולסוגרם בחוזקה מאוד. צריך לסתום את העיניים לגמרי. מה שהוא עושה עכשיו. לסתום את העיניים לגמרי. ולסוגרם בחוזקה מאוד. אחרי שאתה עוצם את העיניים, צריך לסגור אותם בחוזקה. אף גם לדוחקם באצבע כדי לסותם לגמרי. אחרי שסגרת, תחוף אותם באצבע. אולי ייצאו, מצב השני. ואז יוכל להסתכל על התכלית. היינו. שצריך לסתום את עיניו מחזו דהי אלמה לגמרי. מה זאת אומרת? צריך לסתום את עיניו, שזה פה. מחזו דהי אלמה לגמרי. מלהסתכל על העולם הזה. כל מה שקשור לעולם הזה, אתה צריך לא להסתכל על זה. ואז הוא... לא, לא. למה? מה זה לסתום את עיניו? הכוונה לא להתעלם בשום דבר שקורה. הפירוש. לא להתעלם בשום דבר? להתעניין. להתעלם בכל דבר שקורה? לא להתעלם בשום דבר שקורה. אתה רוצה להבין למה העולם קיים, אתה צריך להפסיק להתעלם בדברים. אם שום דבר לא יעלה אותך, אז תבין למה העולם קיים. מה זה אומר בעצם? אה, זה לא שום דבר. אבל מה זה אומר בעצם? חכה. אז כתוב, לבלי להסתכל כלל, אל תאבות העולם הזה ואבליו. אתה צריך לא להסתכל על שום תאוות העולם הזה. כל רצון שיש לך, לא להסתכל עליו. לא משנה מה אתה רוצה, אל תזדהה איתו. שום רצון. אוקיי. מה אני שואל מהאינטרציה? אתה רוצה לעשות מהאינטרציה? לא, אתה מסכים לי. אתה רוצה לעשות מהאינטרציה? אתה עושה? גם עם זה אתה לא צריך להזדהות. אני אמרתי שאני רוצה לעשות מהאינטרציה. אמרת שזה מזכיר מהאינטרציה. אז מה? אתה לא מרוכז. לא, אני מסביר לך עוד פעם. אתה רוצה לעשות מהאינטרציה? מה? אתה רוצה לעשות מהאינטרציה? כרגע? מי שעושה מדיטציה רוצה לעשות מדיטציה? אני מניח שכן. יפה, הוא צריך גם עם הרצון לעשות מדיטציה לא להזדהות. Okay. הוא רוצה לעשות מדיטציה כדי להיות מאושר? יפה, גם אם הוא רוצה להיות מאושר, גם זה לא להזדהות. לא משנה מה, אתה רוצה להיות מדיטציה כדי להתאחד עם אלוהים?
גם את הרצון הזה אתה צריך להתעלם ממנו. שום רצון. כן, אבל... ולכן אני נגיד, זה לא עוזר בכלום. כי יש רצון שאומר, שב, תעשה, שב, תמשיך. זה מה שהוא אומר, זה מה שאתה מכיר. כשאתה עושה מדיטציה, אתה יכול לקום וללכת? יש לך בחירה? כן, זאת אומרת שאתה אומר לעצמך, פקודה שב, אל תזוז, נכון? גם הרצון הזה אתה צריך להשמיד אותו. מי נותן את הפקודה שב, תמשיך עם מדיטציה? אתה, נכון? יש לך בחירה לעשות מדיטציה. כן, אבל לקום. זה גם כאילו דבר. מה שלא תעשה, זה בעצם. למה עושה מדיט יש לו יכולת לברוח? הוא לא יברח, אבל יש לו יכולת לברוח. יש לו את האפשרות. אם יש לו את האפשרות, זה אומר, למה הוא יושב? כי הוא בוחר לשבת. אם הוא בוחר לשבת, אז הוא... מה אתה מציע? אני לא מציע כלום, אז הוא יראה מה כתוב. לא, אבל אתה מציע. לא, אבל אתה מציע. יש אופציה אחרת, זה רגע? מה? אתה אומר, לא, אם הוא יישב, אם הוא יבוא לנפח, זה יברח. לא, אני בא להסביר שמדיטציה לא עוזרת, כי מדיטציה, אתה רק מזדהה עם הרצון לעשות מדיטציה, זה מה שאני מסביר. אני אמרתי תבטל את הרצונות, כן, אתה אמרת זה מזכיר מדיטציה, אמרתי שזה לא קשור למדיטציה, כי מדיטציה, כל דבר שאתה עושה אותו, בו זמנית אתה לא עושה דברים אחרים, אתה רוצה לבטל את הרצונות שלך, תתחיל כל יום לכתוב עצים, כל פעם שבא רצון, תכתוב עצים, תכתוב עצים, תכתוב עצים, מה זה קשור? אבל בסוף אתה צריך להמשיך לכתוב עצים כדי לא לחשוב על שום דבר אחר. לא אותו דבר, כאילו אומרים לך מה זה מנטר, אתה תתמקד בדבר אחד ואז תראה אפשר לדברים אבל אתה עדיין מתמקד במשהו, אז זה לא פתר את הבעיה. לא, בסדר, זה לא כאילו, בסדר. זה לא קשור למנטרציה. מה? זה לא עד הסוף, כי גם את זה אתה צריך לחתוך. אתה יכול ללכת עד העיר, אבל עושה משעה חומה, עכשיו צריך לעשות כל הדרך חזרה. כן, אבל זה לא דירת המציע. אני לא מציע כלום, אני לא אומר לך מה כתוב. אני מציע שתגיע למפגשים. מה אני מציע? אני אומר לך מה כתוב, אין פתרון. אתה צודק, נכון, זה מדיטציה. אני אומר לך מה כתוב. מה זה מה אני מציע? למה הוא מתמרמר על זה? אבל אתה רק כרגע זה להסביר מה כתוב. למה הוא מתמרמר? לבלי להסתכל, אוקיי, עוד פעם. אור התכלית זה רחוק מהאדם, ואי אפשר לראותו כי אם בסתים ודהנין, רק אם אתה סותם את העיניים, שצריך לסתום את העיניים לגמרי ולסוגרם בחוזקה ולדוחקה באצבע כדי לסותמם לגמרי, ואז יוכל להסתכל על תכלית. היינו. שצריך לסתום את עיניו מחזר בהי אלמה לגמרי, להעלים עיניו ולסוגרה מאוד, לבלי להסתכל כלל על תאוות עולם הזה בהבליו. ואז יוכל לראות ולהשיג אור התכלית הזה שכולו טוב. ואז התבטלו האיסורים. יפה. זה הבנו עוד כאן, כמה שכתוב. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה. בעוד ד', תורה סמך חלק א', תורה סמך עוד ד'. והנה, באמת, בשעת ביטול שנתבטל על התכלית, שהוא כולו טוב, כולו אחד, באמת נתבטלו איסורים. אבל אי אפשר להיות תמיד קבוע בבחינת הביטול. אתה לא תמיד יכול להיות בביטול. האם שכתוב פה זה נכון? יש שאלה אחרת, אבל כתוב פה שאתה לא תמיד יכול להיות בביטול. למה? כי אם כן, כי אם כן, יצא מגדר אנושי. כי אם כל הזמן תהיה במודעות של אין הבדל בדבר להיפוכו. והכל אחד, והכל טוב, והכל פה, והכל שם. כל הסיבור הזה פה שלי לצאת לגדר האנושי. כתוב פה, כי אם כן יצא מגדר אנושי, ועל כן מוכרח שיהיה הביטול בבחינת רצון השור. אתה צריך להמשיך להיות בן אדם, ולכן אתה צריך להתבטל ברצון ולחזור. עכשיו תשאל, אבל למה שלא נצא מגדר אנושי? נשאר אלוהים. וזהו, מי צריך את זה? עד שחזרנו לפאג'י וחזרתי להיות אלוהים, עכשיו לחזור עוד ציבור? כאילו, מה הטעם בזה? אם אני בכל מקרה צריך לעזור לפה, אז למה ללכת לשם פה? יש שאלה אחרת, אבל זה מה שכתוב פה. על כן, עכשיו תקשיבו טוב, כשחוזר השכל מהביטול אל המוח, כשחוזר השכל מהביטול אל המוח, שהוא כלי השכל, אז אי אפשר למוחים שהם הכלים לקבל זה השכל של בחינת ביטול. ואנחנו אומרים, אחרי שאתה מתבטל, עכשיו יש לך שכל חדש, מה שאתה חוזר לפה, יש בעיה. כי זה שכל כל כך גדול שלא יכול להיכנס בתוך המוח. אין לו מקום. למה? כי הוא מבחינת אינסוף. שהוא מבחינת התכלית, שהוא אחד שהוא כולו טוב. אז מה אתה עושה? אז רבי לכן אומר, ומחמת זה מרגיש המוח הצער של האיסורים. ולכן אומר, אתה כאילו מרגיש את הכאבים, בגלל הקונפליקט, להכניס את האינסוף בתוך המוח שלך. זה מה, אני אומר לי. לא, כאב נפשי גם כן. ודע שאחר כך כשחוזר מהביטול אל הכלים, דהיינו המוחים, אז מתגברים האיסורים ביותר ממה שהוא מקודם. רבי נחמן אומר שלפני שאתה התבטלת, אז סבלת. עכשיו, כשאתה מתבטל, הכל טוב,
אבל כשאתה חוזר לפה כדי להמשיך להיות אנושי, אז האיסורים לא רק שהם חוזרים, אלא הם מתגברים יותר, עכשיו אתה תסבול עוד יותר. כדרך שני אנשים וכו' וכו', מסביר פה הסבר, ואז הוא אומר, ואחר כך ששב מהביטול, אז האיסורים גדולים יותר מקודם, כי הם מתגברים כנגדו מחמת שרוצה לברוח מהם, כי הם כאילו רואים שאתה מנסה לברוח מהם והצלחת לברוח, אז אם אתה חוזר לכלא, כאילו מרביצים לך יותר חזק, כאילו להכנע אותך שלא תברח עוד פעם. משהו כזה, בדימון. ומנחם אומר, אחר כך מקלים האיסורים ומתנחמים עליהם על ידי התחדשות התורה שזוכים על ידי האיסורים. ומנחם אומר, אחר כך שאתה חוזר לפה, האיסורים מתגברים, אבל יש אחר כך משהו שקורה, שקוראים לו התחדשות התורה. פתאום מתחילים להתחדש לך חידושי תורה, כי על ידי האיסורים יש לך ביטול, ואז נשאר לך רשימו, ועל ידי זה נעשה התחדשות התורה, ועל ידי ההתחדשות הזאת, על ידי זה אתה מקרר את האיסורים, ויש פה סיפור שלם. בקיצור, מה אתה מבין בכל מה שדים עליו? זה כתוב בספר הזה. זה כל הסיפור. מה אתה מבין? מה זה אומר לך? מה שאלת אותי בהתחלה? שואל כמה זה משפיע. זה גם שברגע שאני מבטל את עצמי לגמרי, נמצא ב... שהתבטלת לגמרי. למה תיקנתי אותך? כשאתה אומר מבטל את עצמי, אם אתה עדיין אקטיבי, אז מה עשית? בוא נגיד, אני מבטל את עצמי. אבל אתה לא אומר, אני כלום. אבל אתה אומר, אני אומר שאני כלום. שמגיע למצב של הכלום, ואז חוזר, שוב למוח, שוב חוזר לעצמי. לרגיל, מה שנקרא רגיל. אז אני חוזר עם האינסוף. פרספקטיבה אחרת. פרספקטיבה אחרת, וזה... שאין שום אפשרות להשיג אותה בנוכחי. יכול להיות שכבר יש לך אותה, אבל רק לא יודע שיש לך אותה. אבל כשתתבטל, אז כשתחזור לפה, תדע שיש לך אותה. השאלה הראשונה... רגע, זה הבנו את זה? זה הבנו. שאלות על זה? מה אתה הבנת? מי ידאג לך? אם אני מבטל את עצמי. אחרי שתהיה אלוהים, מי יפרנס אותך? אם תהיה ביל גייטס, מי ישלם לך משכורת כל חודש? שלם לעצמי. אה? שלם לעצמי. למה לא להיות אלוהים? זה לא גם וגם. גם להיות בעתו. הוא מוטרד בבעיות קטנות. הוא בכל מקרה הולך למות, והוא מוטרד באיזה תאריך הוא ימות. למות אתה תמות בכל מקרה, נכון? זאת הייתה השאלה. זאת הייתה השאלה. השאלה הייתה... מי ידאג לזה, נכון? מי ידאג לזה? למה שידאגו לו? אם לא ידאגו לו, מה יקרה? נו, אז מה אכפת לך? אתה אומר, אבל למות קודם. זאת אומרת, לא מתחיל אותך, התאריך. התאריך? לא, למה? אתה צריך למות בכל מקרה? כן, ברור. יפה. אני כבר מת בכל מקרה, אני כבר... אל תתחכם, עכשיו יבואו לראות בך, אתה תקרא. תהיה רציני. אני רציני, עכשיו אני מת כל רגע? לא, זה לא אמת, זה לא אמת. עזוב, בבקשה. עכשיו יבואו לרדוף אחריך, אתה תקרא, כי אתה חי, אתה לא רוצה שירגו אותך. יפה, עכשיו אתה חושב שאתה תמות יום אחד? נכון. עכשיו, אם לא ידאגו לך, מה יקרה לך? למות. תמות, אבל אתה בכל מקרה צריך למות. אז מה אתה מוטרד מי ידאג לך? אתה אומר, אם אני אהיה אלוהים, ואני אפסיק לדעת שאני קיים, אולי אני לא אחזור לפה, מי ישלם מס הכנסה, מי זה? זאת אומרת, מי יטפל בבעיות? נכון. מה אכפת לך? קודם כל, מה אכפת לך? אם אתה לא פה, מה אכפת לך מי יטפל בבעיות שיש שם? אם נגיד, אני אומר לך שעכשיו אני מזריק לך זריקה, אתה חולה בחלום, אז שאתה לא מתעורר ממנו יותר. אכפת לך מה המשיך לקרות פה? אתה עובר לעולם אחר. הם שיסתדרו, שישברו את הראש. אבל אני אומר יותר מזה. בוא נגיד שאתה תחזור לפה אחר כך. ותגלה שלא דאגו לך. אמרו לך, מה, נרדמת זה, איך לא התעוררת, אל תשאל מה קרה. מה יכול להיות? תגיד שלא ידאגו לך. מה יקרה לך הכי גרוע? אני אסתם, אני אמור. אז למה אתה מוטרד מזה? אתה מוטרד מזה? כי השאלה, אז באמת השאלה. אתה שאלת, האם תהיה אלוהים, מי יטפל בבעות, מי ידאג לבעות שלך, נכון? לא, אתה שאלת, מי ידאג לזה. כן, מה אתה שאלת? מה אתה שאלת? אמרתי, זה ידאג לעצמו. מה אתה שאלת, אבל? אתה שאלת בהתחלה שאלה. אמרת, אם תיכנס לתהליך שבתוכו, שבסופו, תצא בדעתך, ותהיה משהו אחר, אז מה אתה שאלת? לא, אז אתה שאלת, אז מי ידאג לך? אתה שאלת את זה. מישהו שמשהו שאל את זה? אתה שאלת את זה, מה, אתה מסתלמת? לא שאלתי את
טוב, אתה צודק. אם היית מבין את בילגט. אני אשאל לך שאלה אחרת, אתה מוטרד מה שיקרה לך? אם תהפוך להיות תלוי? לא. אוקיי, מתי אתה מתכנן לעזוב? כל רגע שנתים. אוקיי. טוב. אבל מה שאתה אומר, מה שאתה יקרה לך עכשיו של להיות אלוהים זה לא לעזוב. ופלוס לעזוב. לא? גם. בצור ובשור זה... אמרת שבסור זה בו זמן... כשאומרים להיות אלוהים, הכוונה רצו. מה שקורה אחר כך זה סיפור אחר. זה אלוהים חלקי, זה לא... מה? זה אלוהים חלקי. קודם כל תתחיל מהחלקי, אחר כך נתקדם לגדול יותר. שתהיה פעם אחת ברצון, יגבר לך השאלות האלה. נסגר לך הביזנס הזה. ומה שאני אומר עכשיו זה לא מדויק. כי באמת היה נגמר השאלות, לא הייתי יכול להבין, לא הייתי יכול לדבר איתך. כדי לדבר איתך, אני צריך להבין את השאלות. אז לא באמת נגמר השאלות. אבל בשפה שלך אני אומר לך שנגמר השאלות. רצון, שוב, לפני, אחרי, קדימה, מי, מה, למה, איך, זהו, סיימנו. אבל נכון? מה יהיה, מה היה, מי אמר, מה הוא חושב, נגמר כל השאלות בכל הסוגים, בכל האפשרים, בכל העניינים. אבל לפי התפיסה שלי, השאלה שלי, שלא יכול להיות לרצות את הרצון שלך אם אתה לא נותן לו פקודה לבטל ביטוי. איך אני אמור לבטל את הרצון שלי אם אתה לא נותן לו פקודה לבטל ביטוי? אתה מבקש ממי שברק, אתם מסכים איתך. מסכים, שאלה אחת יכול לעשות, אין לי רצון. אבל זה רצון שלא יכול לעשות. אז זה גם פקודה. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, ולכן זה לא יעבוד. זה לא עובד. להגיד, אני עכשיו רוצה לא לרצות. טוב, מעכשיו אני לא רוצה כלום. אז זה גם רוצה. גם רוצה. אז לא עשינו. כמו מדיטציה, כמו מקווה. אז לא עשינו בזה כלום. מסכים איתך. לא, אז אתה כאילו מחמם את עצמך. נכון. וכמו נגיד, לא אכפת לי שמרביצים לי, אבל אכפת לך שלא יהיה אכפת לך. זה גם פקודה. נכון. אז מה עושים? אתה צריך לגשת למעבדה, למי שיצר את הרצון שלך, להגיד לו, בבקשה, תחבר את המערכת, שחרר אותי. אתה הבנת מה אמרתי? אתה שואלת שאלה נכונה. אתה שאלת שאלה נכונה. לאפשר למערכת. כן, אבל מישהו מבחוץ צריך לעשות את הפעולה האחרונה. את המכה האחרונה מישהו מבחוץ צריך לעשות. אתה צריך לעשות את המהלך עד שאתה מגיע לכפתור, ואז אתה כאילו צריך לעשות מנגנון כזה שיפוצץ אותו וישמיד אותך, וזהו. אני תופסת את זה אחרת. אני תופסת את העניין שאני כל הזמן יש לי אחיזה ברצון הזה, ברצון החיות, ואני לא מאפשרת. איך לאפשר? על ידי לשחרר, לעזוב הכל, לעזוב את האחיזה, לעזוב את האחיזה. את יכולה לעשות את זה? את יודעת איך לעשות את זה? לא, אני לא יכולה לתת לעצמי, רגע, אני מסביר לך, אני לא יכולה לתת לעצמי לעזוב את האחיזה. למה לא? כי אני חושבת... כי יש לך אחיזה. כי השיעור, כי השאלה תהיה, דומה לשאלה שאתם ככה גם אתם נשאל לפני, מה יקרה אחרי שאני אחזור, מה יקרה שאני אעלה? אז מה? רגע, אבל זה גם רצון. אני חושבת להבין את הקטע הזה. אבל זה גם רצון, נכון? נו, בסדר. אז אתה שוחרר גם אותו. לא, זהו, קשה לי לשחרר. למה קשה לך לשחרר? למה קשה לך לשחרר? תשחררי גם את זה שקשה לך לשחרר. כי אני מפחד. אז תפסיקי לפחד מזה, אז תחליטי מהיום, אני יותר לא מפחד. נכון, זה בדיוק מה שאנחנו עכשיו נוגעים. אז תעשי את זה. מה שאני עכשיו נוגעת. אז תעשי את זה. שמה, שאני עכשיו... תגידי לצלך מה אומרת לך. זה אפליקציה. סיימת? אז אני אסיים, אני אעלה, ביאמצע שאני אעלה. זהו. אז תעשי את זה עכשיו, אז תעשי את זה עכשיו. רגע, פה היה את כולם, שאני אעלה לכם. תגידי לעצמך, אני משחרר את הכל, זהו, עכשיו. נכון. תשחררי את הכל. אני לא מסוגלת עדיין. למה לא? כי עדיין מה... תשחררי גם את זה, תשחררי גם את זה. גם את זה שאומר לך, לא, אני רוצה להישאר, כי תשחררי גם אותו. תגידי, לא, אני לא רוצה להישאר, תשחרר גם את זה. רגע אחד, לא, אני אגיד לך, אני מגיעה לנקודה הזאת. איך הוא מגיע? זה מאוד קשה למקום הזה, זה מאוד... זה גם המוח שלך, אתה תחיל כתבות, אתה כל פעם שאתה תגיד על מישהו משהו, אתה תחיל כתבות. בילו, התשובה היא להגיד את זה, אבל אני לא יודעת לי. פחד מלהיעלם, זה פחד מלהיעלם, זה
אתה שחררי את הפחד מלאכת. תשחררי אותו, תגידי לעצמך, אני משחררת. תשחררי גם את זה, תגידי לא את זה. תשחררי את זה. תשחררי, הבנתי, הבנתי, תשחררי את זה אבל. אמרנו שמשחרר את הכל, נכון? תשחררי גם את זה. פחד? כן, תשחררי. איך אני אשחרר פחד? אמרת שאת יכולה לשחרר את הכל. אז מה את יכולה? מה? אמרתי שאני רוצה להגיע לכולה. איך עושים את זה? תגידי לעצמי, חזק, אני לא מפחדת להיות אלוהים. נכון. תגידי, נו. תגידי, אני לא מפחדת להיעלם. נכון. לאלה, מה את רוצה להגיד עכשיו? אז תגידי עכשיו. עכשיו שאני רוצה שזה יחדור, וזה יחדור, ואז אני אוכל, לא צריכה להחדור. ואז מה אתה עושה? אלא אני משחררת שזה נעשה, לא משחררת אור. מה? שאני אקבל, זאת אומרת, אני משחררת את זה, ואם פתאום זה יחזור, ואם זה יחזור, ואם פתאום זה יחזור, נגיד שאת אומרת, אני יותר לא אפחדת, פתאום יחזור הפחד, אז אני נכנסת, אז אני כמו שפה, כבר שקראת עכשיו בסמך ד', אז אני נכנסת לסמכי, סמכי, סליחה, טוב שתקעת אותי, כשאתה מתבלבלת, הייתי נכנסת, אני כאילו חוזרת. אז בואי תעשי את זה עכשיו. אז תעשי את זה עכשיו. עכשיו רגע, זה פעם כל אותם דברים, אני אישה לבד, וכשה. איזה מזל. תשכח לי, איזה מזל. כמו שהיה אחד, אמר, אם תענה למישהו, אני אתן לך 200 שקל. אמרתי לו, אם תן 200 שקל, אני עונה לה. אמרתי לו, אתה יכול לעשות את זה גם בטלפון. הוא אומר, לא, אני צריך לפגוש אותך בשביל זה. אתה לא צריך לפגוש אותי, אתה רוצה עכשיו בטלפון. אתה קשה, אני חייב אותך, ונראה התשובה. תראה. אז תגיד, לא, לא התכוונתי, מה אתה רוצה? לא, אני מסתובנת, אני לא מסוגלת. היא מסוגלת לעשות את זה בכלל? אני מסוגלת לעשות את זה. אז תעשי. יום אחד. מה יקשב באותו יום? אני לא אהיה פה. רק אחרת, את לא תעשי את זה, זה שרה מעצמך. אני לא אהיה פה. אנחנו רוצים לראות את זה. אני אמרת ככה, בסדר, נכון, אני לא מסוגלת כרגע. למה לא? כי כנראה שאני באיזשהו מקום, יש לי פחד. יש לי פחד, לא, אני מודקת. מה? יש לי פחד מלהיות אלוקים. ותשחררי אותו. יש לי, קודם כל, אני עד לפני שנה להיות פחד לדעת. תשחררי אותו. תשחררי את כל הפחדים. את איתי? את איתי? תשחררי את כל הפחדים, מה הבעיה? אתה יודע מה שאתה עכשיו אמרת לי? זאת אומרת, שלי זה בעצם פחד. תשחררי גם את המחשבה הזאת, אל תאמיני לה. אל תאמיני לי שום מחשבה שיש לך. לא נכון, אני לא מאמין, אני לא פחד. אל תאמיני לי למחשבות שלך. אני לא פחד. זה בדיוק פחד, זה עכשיו אני מבינה. אז אל תאמיני לזה. נו, אז תעשי את זה עכשיו. מה זה אמונה? תעשי את זה עכשיו. תעשי את זה עכשיו. הנה, אונליין, נו, אני רוצה לראות. מה זה? אני אחרי חוסן. איך שאת מסיימת, אני לא עושה גם אני. חיים, אז את חכה לה. אז לא כדאי לך, אני רוצה אותי כזה. רגע, אולי תשאיר את זה. אני רוצה אותי. לא, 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 אני רוצה שאיר את זה. נו, הנה, תמשיך לי. אני לא מאמין לי, אני צריכה שתעד מה זה? תשחררי. אני לא מאמין לי. תשחררי גם את זה, תשחררי גם את זה. אני לא צריכה שהוא יאמין בני, כל הלבד. זהו. תשחררי. תשחררי את כל הפחדים שלך, כל המחשבות, תפסיק, אל תזדהי עם שום מחשבה. אל תזדהי עם כל מחשבה, זה משפט... עם כל מחשבה, עם שום מחשבה. כן, טוב, מה הבעיה? בוא נניח שהיא תגיד לעצמה, אני יותר מפחדת. אני לא מפחדת, אני לא מפחדת, אני לא מפחדת. מה זה אומר? שהיא מפחדת לפחד. לא. שאני לא מזדהה, המחשבה זה יותר... אני לא מזדהה עם שום מחשבה, אני לא מזדהה עם שום מחשבה. מה זה אומר? שאת מזדהה עם המחשבה, שאומרת, אתה יכול לזדהות עם שום מחשבה. אתה לא יכול להתעלם ממשהו אחד, שאם אתה... אתה לא יכול להתעלם ממשהו. אני לא יכול להתעלם מדבר אחד, שאם אני אמשיך להגיד... אתה לא קיבלת תשובה לשאלה, נו, כן. רגע, אמרתי, היא לא יכולה להיעלם כי היא רוצה להיעלם, זה כבר בעיה. לא משנה, אבל יש שאלה, כי צריך גם להעלים את הרצון להיעלם. כן, אנחנו אומר, אוקיי, אני חוזר על המנטרה, קורה שם בסופו של דבר, בתהליך מסוים, קורה משהו. ברור שקורה משהו. גם אם אתה צריך מספיק זמן, קורה לך משהו, ואתה בא בלתי הכרה, ואתה נהיה לך. אני דבר מוציא. סליחה, אני לא דבר מוציא. אני עבדתי תקופה מסוימת במנטרה. אז למה הפסקת? לא, אני ממשיך, לא הפסקתי. אז מה אתה עושה פה? אני מנסה לבטא... תמשיך עם המנטרה. אני מנסה לבטא את ה... תמשיך עם המנטרה, עד עובד. יש חברות לפעמים. אז תמשיך לעשות את זה. אבל יש משהו למנטרה. הוא מספק אותך. הוא מספק אותך. הוא מספק אותך. אז תמשיך אותו. יחסית, אני ממשיך אותו. אז למה הפסקת אותו? אני ממשיך אותו. עכשיו. עכשיו תעשו. אני אמר שלא למנטרה, עכשיו
שאני מדבר איתך. טוב, אה, אתה מתחיל לצחוק. לא, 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 יש לי משהו. יש לי מצב שאתה יכול להגיד מנטרה, מה מתי שאתה מדבר? המנטרה באיזשהו רגע זה הופך להיות... זה הופך להיות משהו שאתה מדבר. זה הופך להיות משהו. אז תעשי את זה. אבל רגע. אז תעשי את זה. אז תעשי את זה. לא, רוצה תוכנית חדשה, רוצה מכלי אחר. למה? למה? את הכלי הזה. אה, למה? למה, מצאת אותו? אני מצליחה לנסוע בכמה שאני רוצה, לכמה שאני רוצה, ואני רוצה ללכת חדש. אני לא מבין מה זה, זה משהו רצוני, שאני יכול להחליט שאני עושה את זה ואני עושה את זה? לא, מה שזה מנטרה. לא, כל שאמרת על רצון בשום. יש, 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 כן, משהו רצוני. תכף אני אסביר מה אני אומר, אבל כן. למה? אבל למה שיש לך פה שיטה אחת שקודם למנטרה, למה צריכה עוד שיטה? אם יש שיטה אחת שעובדת, למה צריך שתיים? אם יש דרך אחת שעובדת 100% בלי חסרונות, למה צריך לחפש עוד שיטה? לא אמרתי בלי חסרונות. אז זה לא עובדת. אני חושבת שגם השיטה שלך, מה השיטה שלי? מה השיטה שלי? אני עכשיו אני מתלהגי, אני חושבת את הלגית, כל יום שישי זה לוקח מיני. צריכה לנסוע מעצמך לעצמך. כן. פעם אחר כך צריכה להבין מה קורה פה בראש, ואת לא צריכה לנסוע אותנו שום מקום. מה לתך? אפילו ללכת למכולת לקנות אוכל את לא צריכה. בסדר. אני עוד לא ידעתי על שיטה, זה בדיוק אותו דבר כמו מנטרה, אני עדיין בדרך המנטרה. מה שקורה במנטרה זה סיפור אחר. מה שקורה במנטרה זה או בכל מצב שאתה מאבד את הריכוז. למה אם אתה כל יום תכתוב עצים, אתה גם כאן בשלב כלשהו אתה כבר תהפוך להיות כאילו רובוט ואתה כבר לא יודע מי אתה. נכון. אבל זה לא באמת עד הסוף. כי אם פתאום יבוא נחש למשוך אותך, אתה זוכר שאתה... מה, שכחת את המים? אז עכשיו אתה אותי, אז אני אמרת לך לי בתהליך, שעושה בתהליך, לא מצליח. אבל זה לא מוביל לשום מקום, אבל זה לא מוביל. אתה טוחן מים, ואני מסביר לך שזה לא מביא זהב. אתה אומר לי, טוב, אני לפחות תוכן משהו. חכה, אנחנו מתחילים במשהו. אתה גם לא יכול להגיד לי שאני יכול להגיד לרצון שלי להתבטל, כי זה גם פקודה וגם שם אני תחיל. היה אחד הלך לעבוד, אמרו לו, תקשיב, פה לא משלמים משכורת. לעבוד בחינם. לא, פה לא משלמים משכורת. ראו אותו שהוא ממשיך לעבוד. אז אמרו לו, למה אתה ממשיך לעבוד? אמרו לך, פה לא משלמים משכורת. הוא אמר, טוב, אבל אי אפשר לקבל משכורת בלי לעבוד, נכון? אז לפחות אני אעבוד. אמרו לו, אבל זה לא משנה כמה אתה עבוד, מסתורת לא מקבלים. זה רק תזה לכיוון אחר. אבל שאתה אומר, אתה אומר, טוב, אז מה אני אעשה? לא, לא, לא. לא משנה מה תעשה, המנטרה לא תעזור לך. גם, אז למה אתה עשת אותך? זה בזבוז. גם ביטול הרצון שלי בתוך רצון, זה גם פקודה שגם היא לא תעזור. נכון, אני מסכים. אז אני שואל מה... נתתי לך טיפ. אה? לך למי שברא לך את הרצון, ותבקש מהם, תבשן טובה. אתה יודע, ואני יודע שאני... אני יודע שאני לא יכול להגיע אליו. אז עבוד לך, אז עבוד לך. עבוד. אבל אני יכול להגיד לי, אבל אתה איתה עליהם ממנו, אולי להכיל אותו. אה? מה אתה יודע? מאיפה אתה יודע? אתה יודע? לא. אתה אמרת שאתה יודע משהו. אמרתי, אני מניח. נסעתי עכשיו, אני מניח. אתה צריך ללכת למי ש... אתה צריך להגיע למקום שבו נוצר הרצון שלך, לקפוץ פנימה ושם כבר יחסלו אותך. אל תיתן, את הפקודה האחרונה מישהו אחר ייתן. כן, פחד, כאילו, זה כאילו פחד פיזי או פחד... שניהם. לא, עניתי לך, שניהם. אוקיי, אבל... מה זה הפחד הפיזי? אתה מרגיש ביטוי פיזי שלו. ביטוי? פיזי, אם אתה מפחד, רואים את זה עליך גם פיזי. כן, לא. למרות שזה מעבר לפיזי. לא, פחד להתפגע פיזית, או פחד... לא, זה הרבה מעבר לזה, זה הרבה מעבר לזה. זה כאילו להשמין אותך, אבל סופית. כאילו זה לא... למה זה מפחיד, כאילו? אתה מוכן למות? תגיד שכן. עכשיו ינסו להרוג אותך, זה נברח? יכול להיות, יכול להיות ש... אתה לא יודע? אני לא, כאילו... אתה עכשיו עומד בכביש, בא רכב, אתה לא זז? למה? כי זה כואב, ואני לא... זה לא יהיה כואב, שתי שניות, אתה איננו. אה? אני יודע מה... אם אתה רואה מסעית, אתה כן נשאר? לא. מסעית, למה לא? כי זה עדיין, אני חושב שאני אוהב כל בי הרבה לפני שנה. כמה זמן? אתה עומד טיק טק. טוב, תיקה, אתה עומד כמה. אז רק בגלל הכאב? כן. זאת האמת? כן. אם השריפה? גם, בגלל הכאב. אם אומרים לך לשתי רעל, אתה שותה? אתה מת 10 שניות, מקסימום 10 שניות, אתה יודע. אתה שותה או לא שותה? אוכל עדיין, יעשה. שותה או לא שותה? יכול להיות שכן. עכשיו, מביאים לך, קח, תשתה, אתה שותה. שותה או לא שותה? אתה לא מפחד למות בכלל? לא.
זה למה אתה אוכל ארוחת בוקר? זה לא קשור, אני צריכה לסבול. תסבול, מה אכפת לך לסבול? תסבול קצת. למה אתה מפחד לסבול? רגע, למה אתה קצת על הפחד של המוות? שישאר על הפחד של הסבל. לא, אבל פחד. פחד. לא, מה הפחד להיעלם? מה, כאילו, אני לא מבין מה מבין. אתה לא מפחד למות. למה לא? כי אני לא חושב שזה כואב. כי לא אכפת לך למטוש את המשפחה, ילדים, חברים, הורים, סיפורים? אין בזה סבל. אה? אין בזה סבל. אבל אתה לא תהיה ביותר. אין בזה סבל. טוב, אתה לא מפחד להיעלם? לא. אוקיי. למה אתה חושב שזה מפחד? אני אסביר לך, אני חושב שזה לא מפחיד. מה יכול להיות לך? אתה נעלם. נכון. אז למה אתה מפחד לפני? אני מפחד לפני. לא, למה אתה מפחד? כי אתה לא יודע מה יש אחרי. אתה אומר, מי ישלם, מי ידע כבר על מים? מי ישלם כבר מזונות. לא, זה לא רק כאלה של מפחיד. תגיד לי, בן אדם משוגע, שואלים עליו שאלות למה הוא מפחד, הוא משוגע. זה כל השאלה מלך התחילה. זה בן אדם משוגע. אתה שואל למה הוא מפחד, כי הוא משוגע, זה חלק מהמחלה שלו. אבל אתה מדבר על מים משוגע. זה לא פחד. אם אתה לא מפחד להיעלם, תכף תרגיל. כל מחשבה שאתה בטוח נעלם בסוף. 100%. כל מחשבה שעוברת לך בראש, מדיטציה. ששש, זה לא אפשרי. אבל עוד לא אמרתי כלום. סוף. מה אמרתי? זה בטח יש. מה? כל מה שאתה שואל לך בראש, מה שאתה עושה, אתה שואל את עצמך, האם אני בטוח שזה נכון? אולי ההפך נכון. ואתה לא נותן לשום מחשבה להיכנס, אלא אם כן אתה מקבל תשובה שאומרת, רק זה נכון. עוד פעם, כל מחשבה שבא לך לראש, אתה אומר לעצמך, האם אני בטוח שזה נכון? אולי זה לא נכון. אולי ההפך נכון. עכשיו, אתה לא נשאר בשום מחשבה עד שאתה לא מקבל מחשבה שאי אפשר לשאול יותר את השאלה הזאת. אוקיי. תעשה את זה עכשיו. מדבר על פריטה. עכשיו. נתי נתי. אה? נתי נתי. עכשיו תעשה את זה. אה? אני חושב שאני כבר עושה את זה. אתה בטוח שאתה עושה את זה? כן. אולי לא. מה אתה חושב עכשיו? אתה חושב על משהו? כן. תשאל את עצמך, אולי זה לא נכון. אולי, אבל אני עדיין חושב על זה. יש הנחיה, יש הנחיה שאומרת. יכול להיות שזה לא נכון. אולי אתה לא חושב על זה? יכול להיות. נו, אז אתה מה אתה חושב? אתה חושב עכשיו על משהו? כן. מה אתה חושב? על מה לענות לך? אולי אתה לא צריך לענות לי. אולי אתה צריך לענות לי. למה יכול להיות? אז מה עושים? אז על מה אתה חושב? אני מסביר פשוט, מי שרוצה להיעלם, כמה שהוא צריך לעשות, זה כל מחשבה שבאה לראש, לקחת אקדח שקוראים לו מחויב, אני בטוח ב-100%, מחשבה באה לראות בה. בטוח ב-100%, בום, נפל למחשבה. זה כל הסיפור. או לטפס. ואז המחשבות יפסיקו להופיע. כל המחשבות ב-100%. כולם. כולם. כל המחשבות ילדו בסוף. יפסיקו להם. אין דבר כזה. 100%. אם אתה ניסית את מה שאמרתי? מה שאמרתי, ניסית, כן, לא, ניסית. ניסיתי דרך אחרת, אבל אני... מה שאני רואה... לא. רגע, אולי תמשיך. עכשיו, השאלה נשאלת יותר קשה. השאלה נשאלת. זה איך אתה יכול להגיע למצב שכשתשאל את המחשבה, אני בטוח שאת נכונה שהיא תברח. אתה יכול להגיד לעצמך, אני בטוח, לא, היא נשארת. אני לא יכול לעשות מה אתה לא יכול. אתה לא יכול לעשות 100%. אני אסביר לך איך אתה יכול. כי גם אם מישהו... אם אתה תתמיד בזה, כל מחשבה שבאה, אני בטוח, אולי לא, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי לא, אולי ההפך, אולי ההפך, אולי לא, יגמרו המחשבות. עכשיו, בהתחלה, אתה תגיד, אולי ההפך, אז מה? יש יד, אולי ההפך, אבל היד נשארת. לא, לא הפסקת לראות את היד. תגיד עכשיו, יצוותו אותך. אתה תרגיש את היד. עכשיו, תגיד, אולי, אולי אין יד. אתה די מרגיש את הכאב. אולי אין יד, די מרגיש את הכאב. אבל אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, אתה לא תרגיש את הכאב. אז מה אתה תרגיש? משהו אחר. אולי אני לא מרגיש את זה. לא משנה מה נשאר, אולי לא, אולי הפוך. לא משנה מה, אתה שואל אולי הפוך. לא משנה מה בכלל. לא משנה איזה מחשבה קופצת לראש, אולי לא, לא נכון, שקר.
עכשיו, אתה צריך, לא שום תשובה, אין תשובות, לא חפש שום תשובות. אתה, אפרט אתה, אתה נעשה יותר מזה, אתה בעיקרון צריך להיות השקרן הכי גדול, כל מחשבה שמגיעה, לשקר, להגיד לא נכון, ההפך נכון. ולעשות את זה גם על ההפך. אבל לא משנה מה, אתה אומר לא נכון, ההפך נכון. ולא משנה איזה מחשבה נתפסה, אתה אומר לא נכון, ההפך נכון. ותתכריח את עצמך לשקר. עד שתגיע המחשבה האחרונה, כי הוא מבחינתו צריך להיות מוכן לשקר. גם זה מה שהוא לא משקר. הוא מבחינתו צריך להיות מוכן לשקר. כי אם הוא יגיד, לא, אני לא מוכן לשקר, אז מה שיקרה, לא, מה שיקרה בסוף, מה שיקרה בסוף. אותה פעולה הזאת. זה לא מרוכח. רק כשהוא אומר, אתה יכול להגמור, להגיד את זה, אני מסביר לך. אם הוא יעשה את מה שאני אמרתי לו, זה לא יעבוד לו מסיבה, זה יעבוד לו, אבל הוא לא יבין, הוא לא יבין מה אמרתי לו, כי מה שיקרה אצלו, שאם יגיד אולי ההפך, אולי ההפך, אולי ההפך, הוא בסוף יגיע למצב שהוא יגיד, אבל אני לא יכול להגיד שזה ההפך, זה לא אמת. תקשיב, מה אתה משקר? לא משנה מה, משקר. כי אם אני אגיד לו, תגיד אולי ההפך, אז הוא יגיד, רגע, אבל אני לא רוצה לשקר שזה ההפך, זה לא נכון. עכשיו, למה הוא יגיד את זה? כי הוא משקר, והוא לא רואה את ההפך, אז הוא אומר, לא נכון, זה האמת, לא ההפך. אז הוא אומר לו, מראש, תשקר. מבחינתך, אם אתה יכול לשקר ולחשוב שזה לא נכון, או אם אתה אפילו יכול לשאול את עצמך את השאלה, האם אני יכול לחשוב שזה לא נכון, אז אתה לא חושב את המחשבה הזאת. אפילו אם אתה יכול לחשוב, לשאול את עצמך, רגע, אני בטוח שזה נכון, אתה מחסל אותה. אתה אומר, אם אני לא בטוח ב-100%, ומה העיקרון? שכל מחשבה שאתה צוף בך, אתה לא בטוח ב-100%, זה מחשבות הפסיקו להופיע. אבל תגיד לי, כמה שאלה זה לא מחשבה? השאלה זה לא מחשבה? הפסיקו להופיע. שאלות זה לא סוג של מחשבה? מה? השאלה. אבל זה הדרך. נכון, זאת מחשבה. נכון. נכון, אבל בסוף גם המחשבה הזאת תהיה אתם. 24 שעות, או שמצטרך לגלת קטע מסוים? לא, פעם אחת תעשה את זה עד הסוף. אתה לא צריך, אתה יכול לקחת את זה 20 שנה, אתה יכול 3 דקות. תבחר אתה. תבחר אתה כמה שבא לך, אתה יכול שנייה. בטוח, תגבר המשחק. אם תהיה איש אמת, אז פעם אחת שעה אני בטוח, נגבר המשחק. כי אני בטוח מעלים את המשחק. אבל אם אתה לא נצמד לאמת באופן כללי, אז אתה אומר, אני בטוח ביום יום, נגיד שאתה לא איש אמת ביום יום. מה זה אומר לא איש אמת? זה אומר אדם שמשקר את עצמו. זה אתה לא איש אמת. מעמיד פנים, סדרווינים, מספר סיפורים לעצמו, מספר לעצמו שהוא מספר סיפורים לעצמו. בוא תנתן את זה לגמרי, אתה אומר, זה ייקח קצת זמן. רגע, אז מה זה קורה? אז אם אתה לא נשאר באופן כללי, שבאה המחשבה, אתה אומר לה, את אמת? היא אומרת לך, לא, אני רוצה להישאר. אבל אם אתה היית כעיקרון, אני לא חושב שום מחשבה שאני לא בטוח ב-100% שהיא אמת, אבל נשאר על 90% שהיא אמת. בסדר, בוא נתחיל במשהו. אני לא חושב שום מחשבה, עד שלא ראיתי במו עיניי, לא מאמין. דוגמה, נגיד, בתור התחלה. אתה אומר לעצמך מהיום, אני יכול להגיד לך גם על תאמין למראה עיניך. ובוא תלך צעד אחד אחורה. אני יכול להגיד לך בעיקרון, אתה יכול להגיד, אני יותר לא אמין לכלום, גם לא למה שאני רואה, גם לא למה שאני חושב, לא אמין לכלום. אבל אני אומר לך, תתחיל מהקל יותר. מהיום, אני לא מאמין לשום דבר, אלא עד שנראה אותו במו עיניי. ואם לא ראית אותו במו עיניי, אני רק לא, אני לא מאמין לו. אני אומר, אולי כן, אולי לא. זאת אומרת, מספרים לך משהו, זאת אומרת, אני ראיתי במו עיניי. עכשיו, אתה רואה שידור חי בטלוויזיה. אני במו עיניי ראיתי. עכשיו, אתה רואה שידור חי בטלוויזיה, לא יודע מה. אתה עכשיו רואה במצלמה של הוידאו של הבית שלך, אנשים מאחורי הדלת. אתה במו עיניך רואה אותם? אני רוצה להכחיש, הוידאו זה לא... אתה במו עיניך רואה אותם? אולי מישהו שתה לך וידאו על המצלמה והוא טעתה בך? אז אתה אומר, נפתח את הדלת, תבוא, תבוא, תבוא שאתה. לא יודע. מבחינתך, מבחינתך אתה לא יודע. לא יודע. עד שלא ראיתי בעיניי, שמעתי באוזניי, נגעתי בידיי, לא מאמין. הוא צריך לפתוח את הדלת לזה כן החוצה? בדרגה קטנה. אם הוא רוצה, כן, שלך. עכשיו, אתה יכול להגיד יותר מזה, עד שלא ראיתי במגע ישיר. אם ראיתי דרך העינית, אולי לא. אבל אתה
אולי שתלו לי וידאו שמשלם לדרך העינית סרט. עד המשמוש. עכשיו, אל תקבל את זה, מה אתה רואה? מזגן. יפה. עכשיו, אתה מאמין שיש פה מזגן או רואה שיש פה מזגן? אני רואה שיש פה מזגן. יפה. מאמין זה פנצל. יפה, עכשיו תסתכל, אל תסתכל לשם. עכשיו, יש פה בחדר הזה מזגן? יש. ראית את זה ברואה עיניך? עכשיו שאני מסתכל עליך? כן. יש בחדר הזה מזגן? לא, אני מאמין שיש. ראית את זה ברואה עיניך? לא. ראית את זה ראית ברואה עיניך שיש בחדר הזה מזגן? ראית ברואה עיניך שיש פה מזגן? יפה, יפה. אז ברף הנמוך, ראיתי או לא ראיתי? ראיתי? לגיטימי. אבל מעלים את הרף. לא האם ראיתי, האם אני רואה. עכשיו אני רואה את זה? לא יודע. אולי שזזתי את הראש אין מזגן. אולי יש רק את הרעש בלי המזגן. אתה רואה מה בעיניך? אז אתה לא מאמין. אולי לא? שמיעה לא, היא לא חזקה על זה גם? אז אתה יכול להגיד, אני שומע רעש של מזגן. אבל להגיד, יש מזגן. זה בידוי של העניין? לא, יש. אני, מה האמת שאתה שומע רעש? שנדמה לך שאולי הוא רעש של מזגן. לפי המידה של תפיסה שלך. כן, אבל האם זה אומר שכרגע יש פה מזגן? לא. לא בערך. עד שאתה לא רואה כרגע, אבל תגדיל את הרף, עד שאני לא רואה כרגע ונוגע. עד שאני לא רואה כרגע במרחק של 10 מטר. כל פעם אתה מעלה את רמת הוודאות, זה נקרא רמת ודאות. מה לעשות? שרגע, שנייה, דוגמה. יש דברים שקורים כרגע? כן, יש דברים שאתה זוכר שקרו. אתה מבחינתך אומר, מבחינתי, מה שאני לא יודע שכרגע קורה לא קרה. לא יודע? אתה רגיע הביתה שלך. אתה אומר, החדר שינה נמצא שם. אולי לא, איך אתה יודע? אני זוכר. תגיד, אני מאמין שהוא שם, ואני הולך לשם, אולי הוא שם, אולי הוא לא שם. אני קלה אותי שמת. כי אולי הוא לא שם. כי אולי הוא לא שם, איך אתה יודע? זה אי שמת? אם אתה בנוי כולך על הזיכרון הזה, אי שמת? באופן נכנסת. לראייה, לא. אני בנוי על הזיכרונות שלי. אני אסביר לך שאם אתה מאמין לזיכרונות שלך, אתה לא אי שמת. איך? אם אתה מאמין לזיכרונות שלך, אתה לא אי שמת. אבל אני בא מתוך החוויה שזה זיכרון. ואתה לא אי שמת. ואני גם לא אי שמת, אמרו שחוויתי את החוויה לפני. אני מסביר אותם על זה, שמבחינתך גם מה שקרה, אם זה לא קורה כרגע, אתה לא בנוי, מבחינתך אתה עכשיו פוגש את הבן שלך ברחוב. אתה בטוח שהוא בן שלך? איך אתה יודע? אולי הוא שתול, אולי שתלו לך. אולי שתלו לך למח, אולי שתלו לך איזה חוצנים שתלו לך הוא הבן שלך. אז מה מהם הוא לעשות איתו עכשיו? לא יודע. ובאמת, מה מהם לעשות איתו? אני אסביר לך. אני אסביר לך. אתה אמור להתנהג אותו דבר כמו קודם, אבל לא בגלל שאני יודע שהוא הבן שלי, אלא בגלל שכרגע נדמה לי שהוא הבן שלי. לא בגלל שאני יודע שהוא בן שלי כי קרה, לא, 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 אני לא יודע כלום. כרגע זה קורה לו, אולי שאתה לא יהיה מחשבה. לכן, אתה מתנהג אליו אותו דבר, כי כרגע, כי כרגע נדמה לך שהוא בן שלך. לא כי אני יודע שהוא בן שלי, אלא כי כרגע נדמה לי שהוא בן שלי. אין בעדה. שוב בעדות. אתה רואה את היד שלך, הולכת להישרף באש. אתה מזיז אותה. לא כי היד שלי הולכת להישרף באש, לא כי אני מרגיש שהיד שלי הולכת להישרף באש, כי כרגע נדמה לי שהיד שלי לא יסרב באש. אתה בטוח, אולי מה שאתה רואה בעין זה לא אמת, אולי אין פה אש. היא צרפה אותך? לא, אז איך אתה יודע שיש אש? מהתפיסה הזאת... לא רק מדמיין. מהתפיסה הזאת... זה דבר פשוט וקל לתרגל. אני מסביר לך יותר מזה, שגם כשאתה רואה במו עיניך, אולי אני לא באמת רואה. עכשיו, אני לא אומר לך, תיכנס בקיר, אני אומר לך, תגיד, וואלה, אולי אין, נדמה לי שיש. אבל אל תגיד יש. אולי אין, כתוב שיש. עכשיו, מה זה עובד? גם הפוך, אל תגיד אין פיל. אולי יש פיל. אני לא רואה, אז למה אתה לא רואה? שאתה לא רואה זה לא שאין? כמו שזה שאתה רואה זה לא אומר שיש. אז יש שאין, זה לא מה שאין. מה אתה אומר? במצב כזה אתה יכול להתקיים בו? למה? בפיל השאין? אותו דבר, אתה רק חווה אחר, אותו דבר, אותו דבר. אותו דבר. אתה אותו דבר, אבל במקום להגיד אני בטוח שזה בריא, אתה אומר אני חושב שזה בריא. במקום להגיד אני בטוח שאני רעב, אתה אומר נדמה לי שאני רעב. אתה הכל שם על הספק, הכל אותו דבר.
במקום להגיד שם הכל אתה מתקן את זה, זה השאלה אחרת, לא, זה לא שאלה, זה בדיוק שאלה אחרת, זה לא קשור, זה שאלה אחרת. חזר לשאלה הזאת, ולפי מה אתה מחליט עכשיו? פיצה שלו, מה? מה? אז אותו דבר, אחר כך. וגם אחר כך, כמו העמדה שאני משמש ואני אומר, זה בסדר? אתה מדמה, איך אנחנו רואים את המדמה? אני מסביר עוד פעם, במקום להגיד אני יודע שהמפול את שם, תגיד אני חושב שהוא כרגע נדמה לי שהמפול את שם, וכרגע נדמה לי שאני צריך לאכול כנראה אהב, ולכן אני כרגע נוסע לשם. לכן נדמה לי שאני נוסע לשם. אבל האם בוודאות שיש שם את המכולת, האם בוודאות שהפנייה ימינה, אולי הפנייה שמאלה. אולי ימינה זה מכניס אותך לתוך גיהנום, לתוך איזה קיר, לתוך משהו, מה אתה יודע? מסתם. זה לא, אולי שינו את הכל, כמו בסרט, איך קוראים לו, שמשנים להם תאיר בלילה? איזה סרט זה? דארק סיטי. כן, דארק סיטי. איך דארק סיטי? בלילה, היו מזיזים את כל הרחובות. אתה אומר, אבל הייתי פה אתמול, אין, עכשיו שינו. עכשיו זה עיר אחרת. והוא שוכלים להם זיכרונות הכל, זהו. תגידי משהו, אם גם אני מתנהל בצורה הזאת, שאולי החנות שם, בכל זאת אני אצטרך לצאת לחנות. כן, אבל תזכור. אני זוכר שאולי זה ספק. לא, החנות שם, אני ראיתי שהיא שם, אתה כרגע עומד מולה, אתה כרגע יודע שהיא שם, לא. אין, אני חושב שהיא שם. אבל אני עוד פעם חוזר לשגרה הלאומיונית שאני צריך בכל זאת ללכת להגיע לחנות הזאת. אז מה, אז זה שאני לוקח משם המוצר בסופו של דבר, על כל מה שאני מתיימר להגיד שלא, זה לא משהו מוחלט שקיבלתי אותו? אתה צריך להחליט עבור עצמך אם אתה משקר את עצמך או לא, זאת אומרת. יש לי חדב ועד אחר. אני הבנתי את השאלה, אני הבנתי את השאלה. אם אתה הולך וקונה חלב, ואתה מבחינתך אומר, טוב, נו, אני חייב חלב, אז רימית את עצמך. אבל אם אתה כל הדרך זוכר, שיכול להיות שאין לי חלב ביד, אולי יש לי ביד רעל, רק נראה לי שזה חלב לפי החושים שלי, אז זה חוויה אחרת. אתה כאילו נעלם בתכלס. באמת, תחשוב על זה, אתה סוג שמתחיל להיעלם, כי אתה כבר לא, אתה לא יודע שום דבר. זאת אומרת, גם אם לקחתי מוצר והגעתי לחנות, אני אמור כאן לתת לי בוא ספק לך. אתה מחזיק איזה ביד, תחזיק משהו ביד. תחזיק משהו ביד. מה יש לך ביד? כוס. אולי לא. עכשיו יש, אני כרגע מחזיק כוס. יש כרגע נדמה לי שאני מחזיק משהו ונדמה לי שהוא כוס, אבל בשניהם אתה מחזיק עכשיו. אתה תשאל את עצמך מה אתה מרגיש עכשיו. עוד פעם, גם את זה קשה לו לעשות, כי זה מתחיל בדברים יותר קטנים. אבל רגע, בוא אחר כך נגיד יש דברים יותר קשים. אחרי שהטלת ספק בחושים, אתה ספק בחושים, זה לא קשה כל כך. יש משהו אחר כך יותר קשה, להטיל ספק בתחושות, ברגשות. גם כשאתה כועס, מי אמר שאתה כועס? אתה אומר, אבל זה מה שאני מרגיש. לא, אולי אתה לא כועס, אולי אתה שמח. אולי אתה שמח. מה שמח? אני כועס. אולי אתה שמח ואתה לא יודע שאתה שמח. אבל אני מרגיש שאני כועס, לא מעלים כלום. אולי אתה שמח. אז תגיד, נדמה לי שאני כועס. אבל אולי אני שמח. רגע, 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 ריכוז. אחרי שמטילים ספק בחושים, זה בעיה קטנה. עכשיו מטילים ספק ברגשות, כי רגשות הם יותר ממשיים בחושים. להגיד יש קיר, תגיד אולי אין קיר. להגיד אני לא כועס, אני יודע שאני כועס. הרבה יותר ודאי לך שאתה רוצה, או שאתה לא רוצה, את מה שאתה רואה מאשר מה אתה רואה. אני תמיד אמרתי, יש לי כעס. אולי יש בך שמחה. אוקיי, אז עכשיו אתה משנה לי את התפיסה, זאת אומרת, אני קורא מה אני אומר, יש לי עכשיו מרביצים לך, עכשיו, את אומרת, אני לא רוצה, אולי אני כן רוצה את זה, מה אני רוצה, לא רוצה, אולי אני כן רוצה. אני לא רוצה, זה אינסטינקט של כולם. להטיל ספק באינסטינקט, אולי אינסטינקט הפוך, אולי אני מרמה את עצמי, אני אומר שאני לא רוצה ואני כן רוצה. אבל השאלה נשאלת שאם אתה... טוב, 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 גם זה קשה מזה, נכון? לא, לא קשה. אז יש משהו יותר קשה מזה. יש משהו יותר קשה להגיד, אני מדבר עכשיו. יש משהו יותר קשה מזה, כי אנחנו צריכים לפרוטוקול. יש משהו שהוא יותר קשה מרגשות. להטיל ספק ברגשות זה עוד קל. להטיל ספק בספר שלך זה יותר קשה. אתה צריך לשחרר לך, אוקיי, אולי אני שמח, אולי אני כועס, אבל בטוח שלא שאני שמח או שאני כועס. לא גם וגם. אוקיי, גם וגם, אבל לא גם וגם 100%. לא יכול להיות שאני 100% שמח ו 100% כועס. עכשיו תתן לי ספק גם בשכל שלך, וזה כאילו דבר שהוא כבר בשכל לא יכול להיות. לא תגיד לי אני לא רואה את זה או אני לא מרגיש את זה. זה לא יכול להיות. לא, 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 אולי זה כן יכול להיות.
אבל לא יכול להיות, אולי כן יכול להיות. אתה מבין? עכשיו אתה כאילו מטיל ספק במנגנון המקורי. ואז אתה בשלב כלשהו נעלם. עכשיו, שמת? זה דרגות. עכשיו, איך אתה מגיע לשלב ההתחלתי של להטיל ספק בחושים? יש פה דרגה, אחרי דרגה. על ידי שאתה מתחיל לדברים בסיסיים יותר, אתה הולך לחנות, אתה רואה נעליים, אתה אומר איזה נעליים יפות, תטיל ספק, אולי מכוערות, תתחיל מדברים פשוטים. אתה רואה מישהי, איזה יפה, ולא איזה יפה, אני חושב כרגע שיפה. תתחיל מזה. תתחיל עם הדברים הפשוטים. במקום להגיד איזה רע הוא, תגיד אני כרגע חושב שהוא רע. איזה טוב הוא, אני כרגע חושב שהוא טוב. תתחיל מהדברים הפשוטים. תתחיל מהפשוטים, תעלה את הבמטרף. תהפוך את כל הידיעות שלך לסובייקטיביות. זה לא באמת ככה, רק כרגע אני חושב שזה ככה. ואנו מתחילים מהדברים הפשוטים. מה אתה מבין? אני אגבי מה? מה אתה שומע? מה שאלת אותו? לא, זה נסכם.